סגן אלוף המילואים אלון אביתר, שלום, לילה טוב לך. שלום, שלום, לילה טוב. שעבר יועץ למתאם פעולות הממשלה בשטחים, מומחה לזירה הפלסטינית. נפגשנו כאן אלון רק ביום חמישי, כדי לדבר יותר על גזרת עזה, והנה אנחנו רואים גם את גזרת יהודה ושומרון, גם את גזרת עזה בסוף השבוע הזה, בהסלמה, אין מילה אחרת. אני חושב, אמיר, ששני האזורים קודם כל כהנחת יסוד, למי שמביט על האירועים מהצד, שני האירועים קשורים זה בזה, או שני האזורים קשורים זה בזה, גם אם לא נרצה, וגם אם אין קשר של ארגוני טרור בהשלכה של אחד על השני. Mm-hmm. יש בסופו של דבר אווירה. זה המונח, אגב, שהפלסטינים גם משתמשים בו. בעיתונות הפלסטינית מדברים על אווירה. יש אקלים או אטמוספירה שתומכת טרור. גם בציוני דרך, לאורך השבועות הקרובים, סימני זמן, ימי זכור, יום הנכבה, יום האדמה, יום עצמאות, פסח, החלטת טראמפ, מעבר השגרירות. כלומר, החודש, חודש וחצי הקרובים הם חודשים או תקופה עמוסה וטעונה. זה אחד. שתיים, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שיש כמה מרכיבים בזירה הפנים פלסטינית שהייתי אומר, לא רק קבועים שאנחנו יודעים, הסתה ועידוד טרור וכן הלאה, מערכים את סוף ימיו של אבו מאזן. בדיוק. יש כמה מרכיבים שהם, הייתי אומר, בעלי השלכה והשפעה ישירה על העובדה שהרשות הפלסטינית לאט לאט מאבדת אחיזה בשטח, וגם אפילו חוסר עניין, אם נקרא לזה כך. המרכיב היחידי ששומר על, הייתי אומר, גחלת לוחשת כל הזמן ופעילה, זה התאום הביטחוני. בינתיים התאום הביטחוני מתקיים בין ישראל לבין הרשות. מאינטרס פלסטיני. מה שכבר לא מתקיים, הייתי אומר, זה רצון פלסטיני או אינטרס פלסטיני של הרשות לשמור על יציבות בשטח. אני רואה לאט לאט את האלמנט הזה הולך ונעלם. כלומר, יש איזשהו רצון, בעיקר של אלה שנגעת בעניין, שקוראים תיגר כבר על המנהיגות הנוכחית ונכנסים לתוך המסלול של מאבק הירושה. אבל מנסים לקבוע עובדות בשטח. שנכנסים למאבק הירושה ורוצים למצב את עצמם כמנהיגים הבאים, לא רק כמספר אחד, אלא ככל הכברת, אלה מסמנים כבר את הסמן הימני, וכשאתה רוצה להיבחר להיות בעל הבית פלסטיני ולהשתלט על מקור כוח ולהאחז וכבר לפרוס לך מיליציות חמושות ליום שאחרי, מה שנקרא וכולי, אתה כבר צריך ליישר קו לימין. כלומר, אני כבר רואה כבר בימים האחרונים אמירות קצת יותר מיליטנטיות. מבשלים כבר את התהליך הזה של הקצנה עתידית, כי רק ככה אתה יכול להיבחר ולהתמנות. אז זה, אלון, נכון הסיפור, בעיקר לגזרת יהודה ושומרון. נכון. אני רוצה לקחת אותך לגזרת עזה ולעניין המנהרות שם, ולשאול אותך, אולי שאלה תמימה, אבל היא עדיין צריכה להישאל, מה האינטרס של חמאס בסיפור הזה דווקא לאור הלחץ של מצרים, שמצרים מנסה להפעיל על חמאס? חמאס נמצאת בין המלקחיים. מצרים לוחצת עליה, הרשות הפלסטינית לוחצת עליה במלוא הגז. הרשות הפלסטינית, למרבה האבסורד, לוקחת את האוכלוסייה כמי שמשלם כסיר להזזל, ובאמצעות לחץ על האוכלוסייה ובכל מה שנוגע לשירותים ההומניטריים והתשתיות, לוחצת על מנת למנף את זה על החמאס, כדי שהחמאס תבוא על ארבע לשולחן המסע ומתן בו לרשות, וזה לא קורה בפועל. והגורם השלישי שלוחץ לחמאס זה ישראל. ואנחנו רואים את החמאס הולכת ונדחקת לקרן זווית, וכאשר החמאס הולכת ונלחצת, היא מתחילה, הייתי אומר, לאבד את הזהות שלה גם. הזהות שלה כנועת מאבק מזוין מתחילה להיות מטושטשת. ולכן אנחנו רואים שני דברים, אחד, שני תהליכים. אחד, זה אור ירוק חמאסי, שלא נתבלבל בעניין, אור ירוק חמאסי לכל זירות המטענים שהונחו בארבעת השבועות האחרונים לאורך הגדר. בשונה מי, למשל, להבדיל, ירי קסם של שני פלסטינים מדרום עזה, שעל כך יכול להיות שהחמאס לא מכירה ולא שולטת וכולי, מארגון סורר כזה או אחר, כל מי שבא להניח מטענים על הגדר המפרידה בין אזור שהוא בשליטת חמאס, זה אזור שהוא פוטנציאלית יכול להיות בשליטה ביטחונית של החמאס, וכבר יש לנו ניסיון עם העניין. כאשר חמאס רוצה, יש סגירה הרמטית של 300-400 מטר, זה נקרא מרחב הפרימטר, מערבית לגדר ההפרדה. וזה לא קורה, יש מסננת בקיצור עם חורים גדולים. המסננת הזו מאפשרת לגורמים כאלה ואחרים שהם לאו דווקא חמאס, אבל מקבלים ממנה קריצת עין לבוא ולהניח מטענים שהם פוטנציאל נפיצות על גדר ההפרדה בין עזה לישראל. זה אחד. שתיים, מה שאנחנו גם רואים שוב, זה חזרה של חמאס, למרות כל סדרת הפצצת והפגזת המנהרות של ישראל בחודשים האחרונים, חזרה לנתיב המנהרות. כיוון שנתיב המנהרות אין מה לעשות, או דרך המנהרות מכונה כפרויקט האסטרטגי של החמאס. וזה הולך וקורס. והוא הולך וקורס תרתי משמע מול עיניהם. אני חושב שהדבר האחרון בהקשר הזה, כל נושא הפיוס. נושא הפיוס ירד כמעט מסדר היום. הוא קיים רק בכותרות העיתונים. בפועל, הפלסטינים כבר הספידו אותו.
וכאשר אין מאיץ כמו פיוס להורדת הלהבות, אני חושב שאנחנו בתקופה הקרובה, אמיר, גם ברצועת עזה וגם לצערי ביהודה ושומרון, אני לא רואה כרגע שובר שוויון שמשנה את המסלול המסלים, יכול להיות לאיתו ויכול להיות קצת יותר מהר, אבל זה לדעתי הכיוון בזמן הקרוב. סגן אלוף מילואים אלון אביתר, תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. שלום.